קרן גרין, אנחנו כאן כדי לדבר חינוך. בואי נדבר חינוך. תוכלי למנות לי 3 דברים שאת גאה בהם? רק 3 דברים? יש כל כך הרבה. 3. הדבר שאני הכי גאה בו זה שהחינוך הוא בראש סדר העדיפות שלנו. אנחנו משקיעים משאבים רבים ומיליוני שקלים מדי שנה בבתי הספר ובגני הילדים ובכל מה שדרוש למערכת החינוך. הדבר השני שאני מאוד גאה זה שאנחנו רואים כל ילד וילדה ואנחנו מקדמים שוויון לכלל המגזרים ביישוב. אני גאה בשיתופי הפעולה שיש לנו עם הנהגות ההורים והנהלות בתי הספר. אמרת 3 דברים, אבל אני חייבת עוד דבר אחד. זכינו השנה בפרס חינוך מחוזי של משרד החינוך, זו הפעם הראשונה בקדימה צורן, וזו תעודת כבוד לכל העוסקות והעוסקים במלאכה. טוב, אז הכל נשמע לי מאוד מושלם. אני רק תוהה מה עוד יש לקדם. קודם כל לא הכל מושלם, העולם מתקדם, וחשוב לי שהילדות והילדים של קדימה צורן יובילו, יקבלו את כל הכלים הפדגוגיים וגם הרגשיים. השאיפה שלי זה להכניס את הפרויקט לכל ילד וילדה, יש חבר חברה, ואת זה אנחנו הולכים להוביל. בכוונתנו להקים מרכז לגיל הרך ומרכז צעירים. ואם את רוצה לשמוע עוד, את מוזמנת להצטרף לאחד המפגשים ונרחיב.